חושבים כולם שזו באמת הסעודה האחרונה של ביבי. השחיתות והגועל נראה לי כאן מרומזים על ידי השפע המגיל של כל האוכל שמתערבב לו עם בשר וחלב ושמנת ומתוקים. מחזיר אותי למרי אנטואנט, זה מחזיר אותי למקומות מאוד מאוד אפלים. You have the Prime Minister of Israel sitting in the center of the table and grabbing and sucking all this rich food to himself. Now he's practically finished this meal and is now at the stage of the dessert, which is referring to the last minutes of time we can do something to save Israeli democracy. להעביר את זה שאנחנו, אתה יודע, אני צריך שבוע להתעסק עם זה, אנחנו בזמן